שלום, אנחנו עכשיו יודעים ומכירים את הסקונדות. הסקונדות הגדולות, טון, את הסקונדות הקטנות, חצאי טון. מכירים את הטרצות הגדולות ואת הטרצות הקטנות. עכשיו אנחנו ננסה לשמוע את ההבדל ביניהן. נתחיל בין הסקונדות לטרצות. את הסקונדות הגדרנו כמצב של סמיכות מאוד גדולה, שני צלילים כל כך קרובים שיוצרים התנגשות, חריפות, אפילו צרימה. הטרצות מרווחות יותר, יש רווח בין הצלילים, קל יותר לשמוע את הצלילים השונים, להפריד אותם לשניים. אוקיי, אני מנגנת צמד, מי קודם, מי אחר כך, טרצה וסקונדה, להקשיב. עוד פעם. לנסות להרגיש מה יותר צפוף, מה יותר מרווח. אוקיי, הראשון. צפוף, סקונדה. השני, מרווח. טרצה. עוד צמד. ו... עוד פעם. הראשון, שומעים את שני הצלילים. השני, מאוד צפוף, קשה להפריד אותם אפילו. טרצה וסקונדה, זה מה שניגנתי. בואו ניקח עוד צמד. הראשון. נכון, הראשון, צפוף, צורם, השני, נעים, מרווח, סקונדה וטרצה. עכשיו, מה ההבדל בין הטרצות הגדולות לטרצות הקטנות? אני אנגן אותן אחת ליד השנייה. טרצה גדולה, אני מקטינה בחצי טון. טרצה קטנה. גדולה? קטנה. המצב רוח הוא לגמרי שונה, ממש קיצוני. מה המילה שמתאימה לטרצה הגדולה מול הטרצה הקטנה? בצורה פשוטה, בנאלית, שימו לב, הגדולה. זה ההבדל בין שמח לעצוב. בין גדול לקטן. יש עוד מילים יותר ספרותיות. בואו נחשוב. בהיר מול אפל. תלתני מול מנומנם. מוחצן, מופנם. המופנם גם אולי מהורהר, לא פתוח, סגור. ככל שהשפה שלכם עשירה יותר, הדימויים יכולים להיות רבים יותר. העניין הוא בין שני דברים קיצוניים, יום ולילה, אור וחושך. בואו נשמע את ההבדלים. לא להסתכל, להקשיב. שוב. שומעים את הצליל העליון, יורד, וכל הטרצה נשמעת עצובה, מז'ור מול מינור, עוד צמד. עולה, טרצה קטנה,
הופכת לגדולה. לא להתבלבל עם העוצמה, יש נטייה לנגן את המינור שקט ואת המז'ור חזק, זה מתאים לדימויים, אבל זה לא משנה את העיקר, העיקר שהמז'ור הוא בהיר והקטן, המינור אפל או כל דימוי אחר. עוד צמד. השינוי הוא בציל התחתון. הוא יורד למטה. ואני מגדילה. טרצה מינורית, טרצה מז'ורית. אני רוצה להראות לכם איך אני יכולה לנגן עכשיו קטע מאולתר מתוך בחינת המרווחים והאזנה אליהם. אני אתחיל בשקט, בפיאנו, שקט, פיאנו, עם סקונדה, דו ורי. אני רוצה לחוות אותה, להרגיש אותה, לפרק אותה, לנגן רק את הדו, בשמאל, רק את הרי, חזק, פורטה. אני עולה באוקטבה. זה היה קטע לסקונדה. קטע הבא יהיה קטע לסקונדה קטנה. אני אקח את מי ופה. אותו רעיון. אני התחלתי חזק. אני אגוון עכשיו בשקט. גמרתי שוב בפיאנו, באמצע היה לי קטע מקצבי סוער, וזה הקטע לסקונדה קטנה. עכשיו נראה איך אנחנו יכולים לעשות קטע לסקונדה וטרצה. סקונדה לא משנה לי קטנה או גדולה, הן שתיהן תהיינה חריפות מול הטרצה היותר נעימה. אנחנו יכולים לדמות את זה לשני טיפוסים שונים, אחד הוא חריף או קצני, מעצבן, והשני הוא נעים יותר, ואפשר לעשות שיחה ביניהם. התעקשות, לא, רע לי, מר לי. נסיים את הקטע עם מה שהתחלנו. התחלתי עם הסקונדה. ואני אסיים איתה. אני אנגן עכשיו קטע לטרצות. בקטע הזה אני גם אפרק את הטרצות, ואני אפילו אוסיף צליל מעבר בתוך הטרצה. בעצם אני יוצרת לי בתוך הטרצה מנגינה קטנה. שתי הידיים יכולות לחכות אחת את השנייה. זה קורה כשאנחנו למשל עומדים על ראש הר וצועקים משהו, מקבלים הד בתשובה. עייפתי מהטרצה הזאת של פה ולה, ואני יכולה לעשות שינוי קיצוני ולהפוך את המצב רוח. פה להוסיף ציל, קישור, הד, רק הטרצה בלי הציל המקשר וההד עונה.
עכשיו דו שיח בין המז'ור למינור. שימו לב, אני מנגנת עם האצבעות הארוכות, האגודל לא מגיע לשחורים. הוספתי ציל מקשר שונה, אני משתמשת בשחור. היד הימנית מלמדת את היד השמאלית איזושהי מנגינה. ככל שחוזרים על אותה מנגינה, מוזרה ככל שתהיה, היא נכנסת לזיכרון, היא נרשמת שם, והופכת להיות משהו מוכר. המוזיקה, בניגוד לציור או לדברים כתובים, נעלמת. ברגע שניגנתי צליל, הוא נעלם ואיננו. החזרה הזאת מקבעת אותו בזיכרון והופכת אותו להיות מוכר, והרבה פעמים גם אהוב. עד כאן, לכו לפסנתר ותתחילו לנגן ולאלתר על הסקונדות ועל הטרצות לפי מצב הרוח, ותעשו ניסיונות, ואי אפשר לטעות כאן. אם אני עושה משהו שלא מוצא חן בעיניי, אני אחזור עליו כמה פעמים עד שזה יראה כאילו ממש התכוונתי אליו. ממש התכוונתי לנגן את המנגינה הקטנה הזאת, שהתחילה כמו איזה טעות של האצבעות שהובילו אותי. לא, הראש הוביל אותי, האצבעות. לכו בעקבות האצבעות, לכו בעקבות הראש, תלחצו פדל ותעשו הרבה הרבה רעש וצלצולים וגם מוזיקה. תודה רבה.